תשאירי לנו שיר. רוצה לשיר לנו שיר? תשאיר לנו סולו, שנהב תשאיר לנו סולו. טוב, שנהב תשאיר לנו שיר עכשיו. קבלו במחיאות כפיים את שנהב. תמחאו כפיים כולם. ונוגח אותה. אתם רוקדות? לא רצות, אנחנו רוקדות. רוקדות. איזה שיר? שיר הוא שיר. זה לא חלום. סבבי, נוגה תסתובבי. את משגעת במבטך אני כל כך משגעת, מה בליבך תפקדי איתי הלילה, ריקוד רומנטי לאור ירח, אותך יופי, עכשיו אין חגיגה